קצת אמור, ודיברנו על העומר לפני שיצאנו לבין הזמנים. טוב, היה לנו חודש ימים של חופש, ברוך השם. עכשיו, יש לנו נהגת מרוצים חדשה בארץ, קוראים לה עלי למסלול. אז אנחנו חוזרים למסלול בעזרת השם, ומתחילים בפרשת אמור, שזה נוצא אחרי פרשת קדושים. אגב, אנחנו יודעים שיש משפט שכל אחד מבטא. אומרים אחרי מות, קדושים אמור. זאת אומרת שבן אדם אחרי שהוא מת, אז להגיד עליו קדוש, קדוש, קדוש. אגב, אני רוצה להודיע לכם חגיגית, שאם היו אומרים עליו שהוא קדוש, הוא היה חי, אולי לא היה מת. דבר עליו, תן פרגון לבן אדם, אולי ימות. וזה מה שאומר ככה, לפני אחרי מות, מה יש? מצורע. אומר חביבי, לשון הרע, בגלל מצורע, לשון הרע, אחרי מות, הורגים את הבני אדם. ואז הוא אומר, זה צדיק היה. ואני מה יגידו עליי אחרי שאני אמות, וואי, וואי, וואי. טוב, לא רוצה למות בשביל להבין את הדבר הזה, כי אנחנו כידוע לנו מתים על זה. אנחנו נדבר על פרשת אמור, ובלי נדבר גם כן על ספירת העומר, שאנחנו נמצאים באמצע. עכשיו, בפרשה של השבוע הזה, אם נוכל לסכם את זה ככה על רגל אחד, לגבי מצווה לכהן לטמא לשבע קרובים. זאת אומרת, כהן אסור לו לטמא למתים בכלל, אבל שבעת הקרובים הוא יכול לטמות. זה רק לגבי כהן אדיוט, לגבי כהן גדול, הוא לא יכול לטמות בכלל, אפילו לאביו ולאמו, מן המקדש לא יוצא. זאת אומרת, זה הולך לפי דרגות שיש לנו כאן. אנחנו מדברים לגבי פסולי חיתון לכהונה, כהן רגיל, גרושה, חללה, זונה, לא ייקח. כהן גדול, אלמנה, גרושה וחללה, זונה, לא ייקח. זאת אומרת, כהן גדול עוד בשלב גבוה. אגב, זה קצת בעיה, כי כהן גדול יכול להתחתן רק עם בתולה מאמה ויקח אישה. הגמרא אומרת שמה זה נקרא בתולה? בת 12 וחצי עד 13 גג. כי בוגרת בתולותיה, בורחים ממנה. זאת אומרת, אין לה את הבתולים כמו שצריך. ואז אם כן, תאר לך שהכהן הגדול בן 70, מה צריך לעשות? אותו כבה שמו. אז אנשים אומרים, איך אפשר דבר כזה? אבל תדעו לכם, רבותיי, אנחנו רואים את זה בעולם הזה. כל בן אדם שהוא סלב, יכול להיות בן 70, אתה רואה אותה עם אישה בת 18, מה הפשט בדבר הזה? אישה מתחברת אליו, זאת אומרת, יש נשים שמתחברות לעוצמה. ואצל כהן גדול זה העוצמה הגדולה ביותר, זה לא פרסום, נכון. אבל כהן גדול זה לא פרסום, זה עוצמה עצובה. זה עוצמה לא נורמלית. מי שרק מבין בזה, יכול להתחבר לזה. מי שלא מבין, לא יכול להתחבר לדבר הזה. כמו שאנחנו לא מבינים, אתה רואה בן אדם שמתבגר יותר, ואתה רואה שפתאום הוא רודף אחרי הכבוד. הוא יוצא מעניין אותו כבוד. אגב, כבוד זה הנאה רוחנית. וגם אנחנו מעדיפים הנאה רוחנית על הנאה גשמית. לדוגמה, בן אדם אוהב המבורגר. אז הוא... תן לו את המבורגר הכי טעים בעולם. אתה יודע מה, אני אגיד יותר מזה. מחר בבוקר, מחר אני אתן לכם את המבורגר הכי טוב בעולם. אז היום אתם חושבים, וואו, איזה המבורגר טעים וזה והכל. למחרת אתם תטעמו את זה. זה באמת המבורגר הכי טוב שטעמתם. אבל הדמיון שלכם היה פי כמה יותר מזה. אין אפס. תדעו לכם דבר כזה. הרוחניות זה משהו. אז שבן אדם מתבגר יותר, אז הוא מאבד את ה... קצת את הטעם של הגשמיות, במיוחד בן אדם שנהיה ברמה גבוהה. בן אדם, יש אנשים היום אהבלים שמשיכים עליהם, הם ברמה נמוכה. אז בן אדם שנהיה ברמה גבוהה, פתאום מתחיל, הוא צריך לעבוד על הענאות הרוחניות יותר, מאשר על הענאות הגשמיות. דוגמה קטנה, אני רוצה להגיד לכם באופן אישי. לפני 25 שנה הייתם אומרים לי שאם הילדים שלי, הרי אצל החלבים נוהגים שהילדים קוראים לבן הראשון על שם הסבא, וכידוע, אני כבר הסבא. היית אומר לי לפני 25 שנה, אם הילדים לא ירצו לקרוא לנכד שלה עם עזרה, שלא יקראו, מה אכפת לי, זה לא יזיז לי בקיר הזה. הגעתי לגיל 45, ופתאום אני קולט שהשם עזרה זה שם עיראקי כבד, או משהו כזה. תגיד לי, מה יקרה אם הילדים לא ירצו לקרוא עזרה על שמך? הלב מתחיל לדפוק, אתה יודע, אתה מתחיל לראות. זה באמת, זה מפריע. אגב, זה סתם ככה, שתדע לך, שכשהנכד קראו על שמך, זה חי לעולם. כאילו, אתה מרגיש שאני חי לעולם. גם אם אני הולך, אתה יודע, יש לי נכדים. אגב, הבן שלי בארצות הברית, שלמה, בעזרת השם שיוולד לו בן בקרוב, הוא חזק בבנות בינתיים, אבל בנים אין לו. אבל אם יוולד לו בת, אז יוולד לו בן, זה יהיה עזרה בן שלמה, בן עזרה בן שלמה, בן עזרה. זה יהיה ככה, זה יהיה. טוב, אני מאחל לעצמי. וואו, דיברנו עכשיו על משהו. אל תהפוך אותי לאיזה... אוקיי. טוב, יש לנו כאן פסולי חיתון לכהונה, אותו דבר לגבי בעל מום, הוא לא יכול... הוא לא יכול, בעל מום לא יכול לעבוד בבית המקדש, אבל יש לו חלק בקורבנות, זאת אומרת, הוא יכול לקבל עזרה לחיים וקיבה, וכמו שהגמרא במלאכות ובזבחים גם מביאה את זה שיש להם גם חלק במתנות. ואז אנחנו, יש לנו את ספירת העומר, וספרתי לכם במחרת השבת, זה דווקא הפרשה של השבוע הזאת, ולזה אנחנו נעשה משהו בנפרד,
וכמובן לחם הפנים. לחם הפנים, הגמרא מביאה את הפסוק לשום לחם חם כיום מלקחו. זאת אומרת ככה, מה זה לחם חם? היו אופים את לחם הפנים ביום שישי, מכניסים את זה לתוך ההיכל בשבת, תבין? ומשאירים את זה עד שבת אחרי זה, ושבת אחרי זה מגיעים, מוציאים את הלחם הישן, שמים לחם חדש, ואז מתחלקים, המשמר הנכנס והמשמר היוצא, מתחלקים בלחמים, הכהן הגדול מקבל חצי, וכל השאר מקבלים כל אחד את החלק שלו, והם אוכלים את זה, לשום לחם חם, קיום, את הלחם החם, איך זה נשאר טרי? במקרה, זה מה שנקרא נס, לא נס קפה, זה נס. זאת אומרת, זה אחד הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה את זה. ראו חיבתכם לפני המקום. הגמרא בסוף חגיגה אומרת, כשעולי רגלים היו מגיעים לירושלים, אז היו הכהנים לוקחים את השולחן, מרימים אותו, ומראים, רואים שעדים יוצאים משם. והיו אומרים לעם ישראל, ראו חיבתכם לפני המקום. כמו שנתת את זה, כך לקחנו את זה. ואז היה בן איש חי שואל, למה דווקא את הנס הזה היו צריכים לראות? אתה יודע כמה ניסים היו בבית המקדש? דווקא את הנס הזה יראו? אולי בגלל שאפשר לנגב בזה חומוס, אבל לא, כי זה היה מצה בעצם. זה היה טפח, אבל זה היה מצה, זה לא היה חמץ. מכאן ראיה שהפיתות זה קשר לפסח למיידרי. כך היה בבית המקדש. אותו דבר גם כן, הלל הזקן. כתוב, היה כרוכן ואוכלם. אם היה לו את המצות של הבריסקרס, אז היה שוברן ואוכלם, לא כרוכן ואוכלם, לא צריך. לא שייך דבר כזה. אז הקיצר, אז הם היו מראים רוח בתכן לפני המקום. שואל הבן איש חי, למה דווקא את הנס הזה? אומר הבן איש חי, יסוד עצום. אומר, שימו לב רבותיי, בן אדם מגיע לירושלים. אגב, האווירה משפיעה. זאת אומרת, אם בן אדם הגיע לאיזה מקום שיש חשיבות מסוימת לאינטלקטואליה, אז הוא ינסה להיות אינטלקטואל. אם בן אדם מגיע למכון כושר, אז פתאום ישים לב יותר על השרירים שלו וינסה לפתח את זה. כל בן אדם במקום שהוא נמצא, אז הוא מנסה להתערות במקום הזה. תבין, הפרופסור הכי גדול, עם הראש הכי גאון, יגיע, ואם הוא רזה שחיף, יגיע לאיזה מרכז של אגרוף, ויוריד את החולצה ויראו שם את הגטו ורשה פה, את האושוויץ, הוא ירגיש פדיחה, הוא ירגיש בושה. אין לו את השרירים האלה. כל מקום שבן אדם נמצא. הוא אומר, תדעו לכם דבר אחד. אנחנו מגיעים לירושלים. מגיעים לירושלים. אז בירושלים יש המון קדושה. אתה רואה דבר ראשון, 10 ניסים נעשו לאבותינו. אף פעם, עמוד הענן, הרוח לא ניצחה אותו אף פעם. תבין, זה נס לא נורמלי. אתה רואה איזה רוחות היה לנו השנה בפסח. והעמוד הענן ממשיך על הישר. שימו לב, לא נראה זבוב בבית המטבחיים. חבר'ה, זה ניסי ניסים. מעולם לא אישי, לא הפיל אישי מבלד ריח הקודש. אתה יודע מה, כל כך הרבה ניסים שהיו שם בבית המקדש, הבן אדם מגיע, כולם בקדושה ובטהרה, גם הוא חוטף קדושה ובטהרה, הוא לא יצא החוצה לעיר ורואה כל דברים אחרים. זה מה שהוא רואה. אם זה מה שהוא רואה, הוא מתעלה. עכשיו, אם אני מתעלה, אני כבר נמצא בהיי, לא צריך כבר לעבוד על זה שום דבר. מה הבן אדם הזה יעשה? יחזור בחזרה הביתה, כאילו לא קרה שום דבר. הוא אומר לך, לא, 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 חביבי, אתה מגיע הביתה, אתה תדע לך, אתה צריך לרדת ברמה. ולא תגיד, אני בחיים שלי לא ירד. ולכן, דווקא יראו לו את הלחם. לשום לחם חם. חם זה רשת, זה גימטריה, ממחת דברים שהתורה נקנית בהם. בן אדם צריך, בספירת העומר, שאנחנו נדבר על זה יותר מאוחר, צריך על 48 דרכים שהתורה נקנית בהם, ואם הוא יעבוד עליהם כאן, הוא יגיע הביתה, הוא יכול להתעלות ולא ייפול לגמרי. אותו דבר אנחנו רואים בפרשת נשוא, מובא שמה את הסיפור של כל הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. פעם שמעתי את הרב סופר, הוא אמר איזו שיחה מעניינת על הדבר הזה, אבל רק את הנקודה, אני רוצה להגיד לכם. הוא אומר, למה? הוא אומר, תראה, בן אדם נמצא בבית המקדש, פתאום הוא רואה שמביאים איזו אישה, הוא אומר, היא זינתה. כל העולם מסתכל עליה. דבר ראשון, מה זה נקרא בעברית צחה? פדיחה. פדיחה זה בעברית דרך אגב, לא יודע. אבל זה פדיחה לא נורמלית. ואז הוא רואה שהכהן סוחב אותה מפה לפה, פורע את שערה, נקרא לה בגדים, הוא קושר אותה בחוש של גמי, כי זה מעשה בהמה, מביאה מנחה של מאכל בהמה, כי היא עשתה מעשה בהמה. וואלה, אתה רואה את כל הדברים האלה, ואז מגיע הרגע. הרגע של המכונן. אמר לזנית, לא, אין בעיה, לוקח, מוחק את שם השם, כולל עם כל הפרשה, כמה פעמים שם השם, ואז נותן לה לשתות, וברגע שהיא שותה, הגמרא בסוטה אומרת שקודם כל, מתנפח לה הצוואר, מתנפח חלק העליון, מתנפח הבטן, ירחיים צווים, ופח,
מתפוצצת, וכל אדם יוצא, ומהר תוציא אותה לפני שהיא תמות, כדי שלא יהיה כאן טומאת מת בבית המקדש. בונה, אם אני הייתי רואה דבר כזה, למחרת בבוקר הייתי קם שעה לפני הנץ, טובל לא במקווה שיש לנו בשכונה, יורד כאן לסילואן, טובל שם במקווה שזה יהיה מי מעיין 100%, שתיים מקרא אחד תרגום לפני התפילה, שתיים מקרא לאחר התפילה, יש כאלה נוגעים לעשות את זה עם כוס קפה, אבל אנחנו נעשה את זה עם שתיים מקרא. תענית דיבור קבוע. למה בן אדם כזה צריך להזיר עצמו מן היין? הוא רואה את זה מול העיניים שלו. חבר'ה, לא, לא, לא. למחרת בבוקר אני מבטיח לך שתקום הנץ. אבל יומיים אחרי זה, אתה תקום בשש, שש גם, חבר'ה, שש זה מוקדם, אתה יודע מזה. שש גם מוקדם, אבל זה כבר לא בנץ. אחרי זה, תקום בשבע. ואחרי זה בשמונה, ואחרי זה, כמו שהאשכנזים אומרים, נץ, נוחצן, אחרי עשר, אתה יודע, אחרי עשר. אז תדע לך דבר אחד, דבר שאתה לא מקבע בך, מה אומר לך? תזיר עצמך מן היין. אז באותו רגע, הזרת עצמך מן היין, מתי? ברגע שראית את האישה. אז כל פעם שאתה הזקת, אישה, הושטת את היד לאיזה בקבוק יין, באותו רגע, אני לא יכול לשתות את היין, אבל אתה זוכר מה? את מה, מה היה אותו רגע, זה מה שנקרא אסוציאציה, נכון? אתה מקשר את זה של, לאותו הרגשה שהיה לך שראית סוטה בקלקולה. זה יכול, זה יכול לעזור לך. ואז אתה קולט שיין גורם לקלות ראש, וזה גורם לכל מיני דברים, כי באמת בן אדם, אתה יודע, מדי פעם צריך איזו התפרקות, אבל צריך לדעת לא להתפרק לגמרי לחלוטין. אם כן, בא להגיד לך, תשימו לכם חם, תתחילו, עכשיו קיבלתם את הקדושה, את ההרגשה של האווירה הטובה הזאת של בית המקדש, חבר'ה, אתה רע לא תשאר לו רחמים. תגיעו הביתה, אתם צריכים להתחיל לעבוד, לכן תתחילו לעבוד מעכשיו. ממחת דברים שהתורה נקנית בהם. אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת, טוב, נתחיל עוד הפעם, מתחילת הפסוק, כי אני אוהב את ה... אני אגיד אישה שיודעת שהיא באמת סתתה. נו? היא לא תגיע לשתות את זה, כי היא יודעת שהבטן שלך פוצצת. אתה יודע מה, שאני לא אענה לך את זה באופן ישיר, אני אגיד לך את זה בצורה עקיפה יותר. יש אנשים שאוהבים כבוד, אבל הם לא יודעים לנאום, אבל בכל אופן הוא רוצה, תן לי לדבר, תן לי לדבר. אתה נותן לו לדבר, הוא מדבר שטויות. הוא מתבזה בשביל הכבוד, תגיד לי, למה הוא עושה את זה? הוא משוגע? הוא יודע שהוא מבלבל את המוח. כשבן אדם, יש, הוא באטרף של כבוד, הוא לא רואה שום דבר, הוא לא רואה שהוא מתבזה. בן אדם גם כן, תחשב, זה פדיחה לא נורמלית, מה אני אגיד, זיניתי? זה לא כמו בדור שלנו, שאתה מגיע לבית המשפט, בן אדם אחד הגיע לבית המשפט, סיפור אמיתי, אני שמעתי את זה, שנסעתי באוטובוס, שמעתי ברדיו. ישבתי, אני יושב... אחד הגיע לבית המשפט, הוכיח שאשתו זינתה, כאילו השופטים, הוא רוצה את הילדים, כי אשתו היא מופקרת. סליחה, כאילו, מה היא עשתה? אתה יודע, בית המשפט של היום בכלל, אז מה היא עשתה? אני לא מבין מה אתה רוצה ממנה. לא, מה אתה רוצה ממנה? כאילו, זה דרך העונה, כאילו, יכולה לך לחנך את הילדים? אומר, היא תיקח את הילדים, תעבור אותם מופקרים. למה מופקרים? זה העונה. אנשים לא קולטים את הדברים האלה. אנחנו מדברים אז בזמנם שדרך הבן אדם אחד עושה עבירה. זה לא נוגע כך לענייננו. אבל בן אדם עושה עבירה אז בזמנם. אז כל עבירה צריך להביא קורבן חטאת. תגיד לי, אתה נורמלי? אתה יודע, כשאני כל פעם אני אומר, יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה ואמן ואמן, אני חושב פעמיים. ברגע שיבנה בית המקדש, אני צריך ללכת לצפון, לקנות עדרים של כבשים רק בשביל העבירות שלי. עלך פעם כל כבשה עלי 3 שקל. יעלה חצי שקל. אתה יודע כמה עבירות יש לנו? בני או בנק, אני לא יודע מה איתך, אתה אולי קודש קודשים, אבל אני יודע על עצמי שאתה בא עכשיו מול עד מלא כבשים אנחנו צריכים להביא. חביבי, אני צריך להפוך את הבית שלי לחווה. איך יכול להיות דבר כזה? אתם יודעים איך יכול להיות דבר כזה? איך היום כל אחד יש לו מאות עבירות? אז בזמנה מה זה? היינו צריכים, הקדוש ברוך הוא, לדעתי, היה צריך לבנות בית המקדש בארגנטינה. שם יש הרבה כבשים, אל גאוצ'ו, אני יודע. אני יודע. לא, לא, הברון הירש, נכון, הברון הירש, נכון. מה, אני לא מבין, אתה צריך לזה, דווקא בארץ ישראל, איך אמר פעם אחד ג'קי מייסן עם משה רבנו שיצא ממצרים, במקום לפנות שמאל היה פונה ימינה, אנחנו מקבלים את כל הנפט והערבים את כל החול. תבינו, אני לא מבין את ה... איך אפשר דבר כזה? אנחנו עושים עבירות, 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 בזמנם, התחייב להביא חטאת, מה, התחייב להביא חטאת? אצלי זה יגיע בעשרות, אתה יודע. בן אדם קם בבוקר, גומר את היום, עושה הזמנה בכרטיס אשראי, תביא לי איזה 30-40 כבשים, מה זה? אתה מדבר על אחד? אז פעם שמעתי את רבי ינקל פרידמן, הוא אמר יסוד עצום. הוא יראה, לא הייתי בשיעור שלו אתמול. הוא אמר יסוד עצום, רבותיי. חוץ מזה שכל הרוב העבירות שאתה עושה ביום זה לא דאורייתא. רוב. אתה טועה. אתה טועה. והעבירות כאילו שאתה חייב עליהן כאילו זה דאורייתא. אתה טועה.
אתה טועה. אתה טועה. אני גם חשבתי איזה פעם. פעם נרגעתי עם זה. אבל מסתבר שאנחנו פושעים לא קטנים. לא יודעים את זה, אבל אנחנו פושעים לא קטנים. לא, לא, לא אתה, אני. אבל רבותיי, אומר רבי יענקל פרידמן, תראה, יש דבר שבן אדם עושה עבירה פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, אז יש לו את ההיתר של רבונה. איזה היתר יש לרבונה? הגמרא אומרת שעם הרבונה, כיוון שעבר אדם עברה ושנה בו, הותרה לו, שואלת הגמרא, הותרה לו סל כדעתך, אלא נעשית לו כהיתר. זאת אומרת, בן אדם עשה עבירה פעם ראשונה. אתה יודע מה? בן אדם, ניקח עבירה שכולם בטוחים שזה עבירה איומה. בן אדם רצח פעם אחת בחיים שלו. אתה יודע איזה הרגשה יש לבן אדם שרצח פעם שנייה בראשון בחיים שלו? אבל תדע לך, אם פעם שנייה יוצח, זה כבר יהיה יותר רגוע. ופעם שלישית זה כבר יהיה יותר רגוע. היה פעם אחד איזה... ב-CNN היה תוכנית, הביאו איזה היטמן אחד, איזה מחסל אחד של המאפיה, שהוא היה מחסל בתקופה שלו של תומאסו בושטה, הוא הלשין על כל המאפיה לפני איזה 30-40 שנה. אז לא שמעת על תומאסו בושטה? איטלקי, שהלשין על כל המאפיה, ובגללו חתכו את המאפיה האיטלקית, זה בזכותו. אגב, הוא הסגיר את עצמו בברזיל. היה הכל. אז שאלו את ההיטמן, איך אתה הגעת למצב כזה? הוא לא, כמובן, אותו היטמן אמר, אותו אמר, אני חזרתי בתשובה, אני צדיק יסוד עולם, הכל טוב ויפה. אומר, איך עשית? אומר, אתם יודעים, פעם ראשונה שהייתי בסיציליה, יריתי בבן אדם, שלחו אותי לראות, יריתי בבן אדם, עיקיתי את הנשמה שלי, הוא אומר, שבועיים לא אכלתי לישון, אחרי זה, אתה יודע מה זה, עד שהתאוששתי. פעם שנייה זה היה מאוד קשה, אבל כבר לא עיקיתי. פעם שלישית, זה היה קשה, אבל היה בסדר. אומר, ואז התרגום שם אמר, Now I can kill a man just to see the twist of his face. אני יכול להרוג בן אדם רק כדי לראות את ה... כאילו את ה... איך שהפרצוף שלו מתעוות. כאילו, זה טבע של בן אדם. אז מה קרה בזמנם שלא היו עושים עבירות בסרט כמו שאנחנו עושים היום באבונותינו המרובים? תדעו לכם דבר כזה, מה שקרה זה דבר כזה. תאר לך בן אדם באזור המרכז, באזור תל אביב, עשה עבירה. אחמון לצן, עבירה אחת עשה באחד באזור תל אביב. היום זה מצווה דווקא, אם רק עשית עבירה אחת. עכשיו הוא בן אדם מכובד, נחמד ביותר, רוצה לעשות תשובה. זו עבירה הראשונה, כל כולו מזועזע. הוא הולך לשוק של הכבשים באזור תל אביב יפו שמה, ובוחר לו, כבוד הרב, תפדל, כבוד הרב, תן לי ברכה, בכבוד, איזה כבש, יש לי בשבילך כבש, חבל על הזמן, לא, אני מחפש דווקא כבשה. למה כבשה? אתה יודע שחטאת זה כבשה או שעירה, יפה מאוד. אז הוא מגיע, מקשב כבשה, אומר לו, לא, דווקא כבשה אין לי, יש רק כבשים. אז אולי נתן לך כבש במקום כבשה? אומר לה, אתה יודע מה, יש לך אולי עיזה? אומר, למה, יש לי עז? לא, עיזה דווקא. הוא מתחיל, כבשה עושה כבוד הרב, מה קורה פה? טוב, בסוף מצא איזה כבשה, הולך לתחנה המרכזית, מעלה אותה לאוטובוס, ויאמר שמואל אל שאול מכל הצאן. אנשים מסתכלים, אחד מגיע עם פרק, עולה לאוטובוס ביחד עם כבש, סוף כל סוף החבר'ה שעוזר במרכז הם אנשים מעודנים, אז הם מסתכלים על כבוד הרב, חושבים שבן אדם לקח את זה הביתה לעשות ברבקיו, אבל לא, הוא לוקח את זה לכיוון ירושלים, קו 402, אז זה בבני ברק, לא יודע בתל אביב איזה קו, מה זה? 480 לירושלים? מגיע לירושלים... אבל שמסתובבים עם כבשים... לא, שופטים גם בבית. כן, אבל אם אתה קונה בתל אביב בשביל להגיע לירושלים, ואתה מגיע, יורד מהאוטובוס בירושלים, ואז אתה יודע, ירושלמים לא כאלה מעודנים כמו אזור המרכז, ואתה רואה איזה ירושלמי צעיר מסתכל עליו ואומר לו, מה זה אשם שפחה חרופה? מה זה בדיוק? מה כבודו מתכוון? כל הפדיחות האלה, לא נעריך בדבר הזה, מזה נגיע לבית המקדש, בן אדם נגיע, יאללה, תן לי לשחוט אותו וגמרנו. טוב, מגיע הדבר ראשון, יש בית דין, הסנהדרין יושבים שם, יש שם בית דין שיושבים שם, ושואלים אותו, איזה עבירה עשית? למה? לא רוצים לבייש אותו חס ושלום. אגב, כן, מביישים אותו, אבל לא בשביל זה עושים את זה. למה? כי יכול להיות שהוא לא עשה עבירה שצריך להביא קורבן חטאת, אז יכולים בעזרה. אז הם אומרים לו, תפרט את העבירה. אז הוא מתחיל לפרט. כל אחד יתאר לעצמו איזה עבירה הוא עשה, כי כל אחד יודע מה העבירות שלו, וזה פדיחה מצד עצמו, מתחיל לפרט. ואתה יודע, לפני רבנים עם סקנים רציניים, כמו שאנחנו אומרים, אז מה אתה אומר? אז איך זה היה? זה היה... החזר היה טעים? זה במקרה שהוא אכל חזר. קיצר, גמר, טוב, את כל הפדיחה הזאת גמרתי, עובר שלב הבא. נכנס פנים, אמר לכאן אפשר להקריב, אומר, רגע, יש לך אישור שאתה עברת את הבית דין? אומר, כן, יש לי אישור, הסתכל. לא, האישור הזה שעברת את הבית דין של הסנהדרין הרגיל. אנחנו יש לנו בית דין מיוחד של כהנים. למה? כי אנחנו מקריבים את זה, אנחנו מקפידים שלא יהיו אוכלים בעזרה. אז, עוד הפעם, שידור חוזר. שידור חוזר עוד הפעם, וצריך לפרט את העבירה,
ויגנו איך היא הייתה יפה לפחות, לפחות נהנית. הבן אדם הזה מתחרפש לגמרי. מגיע בסוף להקריב את הקורבן. בן אדם כל כולו שבור ורצוץ. מגיע לשם, רואה שם ששוחטים כבשים על ימין ועל שמאל, את הדם צפרדע שמצטובב שם. ועכשיו אומרים לו, תדע לך דבר אחד. שאלו לו לא חוכמה, מה יעשה אדם? החוטא, אומר, נפש החוטאת תמות. שאלו לה לתורה, יביא קורבן? שאלו לה קדש ברוך הוא יעשה תשובה, אז צריך להביא קורבן. זאת אומרת, אתה בעצם היית צריך למות, ואם את הקורבן, שים לב, שוחטים, צריכים לשחוט אותך, מפשיטים, מפשיטים אותך. ואגב, מה שהעיקר פה זה ברקע. ברקע היו הלווים, הלווים היו מנגנים על כלים, אומנים בעולם, ואנחנו יודעים שבסרטים לדוגמה, חמון הנצן, אבל בסרטים לדוגמה, אם אתה לוקח רואה סרט בלי מוזיקה, 70% מהסרט לא שווה שום דבר. למה? כי המוזיקה הוא שברגע שבן אדם מתקרב, אז אתה יודע, כל מיני קטעים, כשיש משהו עצוב, אז כשיש משהו אקשן, אתה מבין, אתה יודע שעומד להיות כאן איזה משהו, כי אתה שומע, אז אתה חי את הסרט. ושם היו שמים מוזיקה שקורעת את הלב, הוא שומע שנקרא, והוא שומע את המוזיקה, הוא מתחיל לבכות, וקס סליחה, צריך לעשות את החנון לפני כן, אחרי כן. בסוף מגיע הקטע הזה, נגמר כל ההקרבה, נגמר כל הפדיחות, נגמר כל העצב, ואז אומרים לו, ושר אבונך וחטאתך תכופר, ואז זה לא זה, אבל ואז מוזיקה, ואז הבן אדם פתאום מרגיש שהוא משפל המדרגה, מתחיל להיות שמח, המוזיקה משמחת, ואז בן אדם אומר, עוד פעם אני לא אעשה את העבירה הזאת. הבעיה שאצלנו, עשינו העבירה, דוחקים, אין לנו מה לעשות, אין לנו קורמן, אין לנו שום דבר, דוחקים את זה. הרושם של העבירה לא נשארת להרבה זמן. זה בעצם אותו דבר כמו, נו, איך קוראים לזה, עגלה ערופה. שנהרג בן אדם, אז עושים תקן, עושים משהו שמשאיר רושם על הדבר, משאיר רושם על האנשים, לא יעשו את העבירה עוד הפעם. כל דבר שלילי שבן אדם עושה עם רושם רע, ואחר כך כשהוא ניצל מהרושם הרע, אז הוא מרגיש טוב, אז הוא מרגיש, לעבירה זה שמה למטה, למצווה זה שמה, אז למה שאני אעשה את זה עוד פעם? לכן בזמנם היו עושים פחות עבירות, אבל אצלנו, איך אומר רבי חיים חזקי, היה פעם הרב של ירושלים, שהיה בתקופה של שירושלים נפלה ב-48, ולקחו אותו, זה הרב אלישר אני חושב, אלישר, אז הוא כתב חוברת, הוא אומר, היום בזמננו בן אדם יוצא מהבית שלו, או מהעבירות או מהמצוות, אתה יודע, אנחנו לא הולכים בבודדים, אנחנו הולכים בצרורות. טוב. אמור ואמרת להזיר גדולים על הקטנים, עוד הפעם, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמה. אני לא מבין, מה זה להזיר גדולים על הקטנים? כאילו, להגיד לך, תראה, אתה, תגיד את זה גם לבן שלך, תיזהר עם לו, תלמד אותו, תחנך אותו. סליחה, רק זה המצווה הזאת, מה עם שבת? כל מי שמחלל שבת, אז בזה אנחנו אומרים, אז כאילו כופר במעשה בראשית, כך אומרת הגמרא בחולין, דף ג' עמוד א', דף ד' עמוד א', אני לא מבין את זה. אז לגבי שבת, למה לא כתוב להזיר גדולים על הקטנים? לגבי אכילה, אכילת כשרות, בן אדם מוכן לבלות את רפת וניתנתם בה, יהיה טמטום הלב, יאבד את הקדושה שלו. איך בן אדם כזה שיאבד את הקדושה שלו, למה לא אגיד להזיר גדולים על הקטנים? אבל דווקא לגבי, ואמרת לכהנים, רק לסקטור אחד בעולם, לנפש לא יטמע בעמיו, הוי ווי! לנפש לא יטמע בעמיו. מה מיוחד לגבי תומת כהנים שצריך להזהיר גדולים על הקטנים והקדוש ברוך הוא מודיע את זה לגמרי? וואו, אני הכנתי כמה וכמה תירוצים בדבר, אבל נראה לי שאני אדלג על חלק גדול מהם עקב קוצר הזמן, אבל נגיד לכם קודם כל את רבי זלמן סורוצקין, מחבר ספר אוזניים לתורה, אומר דבר יסודי. אנחנו יודעים שבעם ישראל, בדרך כלל בן אדם, מחנך את הילדים שלו. במקרה הטוב, אני משתדל, באמת, אני אצלי בבית, אשתי מחנכת את הילדים, המעלה שלי זה פשוט אני לא מפריע לה. יש כאלה שגם מפריעים, זה לא מפריע לה. אבל, בדרך כלל, הבן אדם הזה מקבל מאבא שלו. עכשיו, אבא שלו אומר לו, ככה א', תעשה ב', תעשה ג', תעשה, אני לא מקבל את זה. אבל כאן, לגבי תומעה, זה משהו אחר לגמרי. למה? הבן אדם אומר, מגיע הביתה מוקדם מהתלמוד תורה, ואז אבא שלו שואל אותו, למה הגעת הביתה? אבא, אתה יודע, האדמור מגור נפטר בזמנו, אני זוכר שהאדמור מגור נפטר, אז כן, הבית ישראל, אז כולנו בתור ילדים, הלכנו הביתה כדי ללכת ללוויה. אז הוא יקלי, נכון, נכון, לא שמעתי רדיו, לא שמעתי, אבא, בוא נלך ללוויה, אמר לו, לא, אתה נשאר, מה אתה נשאר פה? אבא, מה, הרב שלי בכיתה הוא רפורמי? אומר לו, החברים שלי רפורמים? לא,
המנהל רפורמי לא, אומר, למה כולם חינה ואני לא? לא, אתה כהן. רגע, אבל הם גם דתיים, אני גם דתיים, כאילו, מה ההבדל? בדבר כזה שלכולם מותר, ולך זה אסור, וזה לא איסור, דבר כזה צריך יותר עזרה בדבר הזה. כל הכיתה נוסעת למוזיאון, אז הילד מגיע, אבא, קיבלנו פתק, צריך חתימת הורים, נסוע למוזיאון. איזה מוזיאון? מוזיאון ישראל, רק שנייה אחת. מרים טלפון, אני מצטער, אתה לא יכול לנסוע לטיול. למה? הרב מביא במוזיאון, מכיוון שיש שם את ה... את הבינו כמה ארונות מתקופת החשמונאים. אני יודע, אבל שם גם עצמות, והעצמות זה אתה כהן. הבת ילדה, הבת ילדה. אז נאמר שם, דבר על בני ישראל, בני אהרון ולא בנות אהרון. מה זה בני אהרון ולא בנות אהרון? אישה כהנת או נשואה לכהן יכולה להתאמה. גבר לא יכול להתאמה. נו, אחותו ילדה בבית חולים. אז האבא בכולל, והוא הולך ביחד עם המשפחה, עם האחים והאחיות שלו, לבית חולים. במקרה זה היה הדסה עין כרם, הדסה עין כרם כתוב שם השלט, או אפילו בשערי צדק, בית חולים דתי, יש שם השלט, הכניסה לכהנים אסורה. כל פעם שיש מת, אז כל הבית חולים סוגרים הכניסה. מודיעים ברכזיה. מה? מודיעים ברכזיה שיש מת. כן, אבל יש שלט בכניסה. יש גם ביטם כזה לכהנים. נכון. אז עכשיו, הכניסה לכהנים אסורה. אז רגע, כולם נכנסים לראות והוא עומד בחוץ. אתה יודע איזה קשה לילד כזה? דבר ראשון, אגב, אני רוצה להגיד לך שתוספת תומה גם אסור. זאת אומרת, כהן שתמא מת, אסור לו להתאמא עוד הפעם למת. אגב, הגמרא אומרת שטוען שנמצא בבית קברות צריך לרוץ החוצה. הוא לא יכול לעמוד שם ולהתחיל דרך, טוב, אם כבר נתאמא, תעביר איזה מלבר אולי, ככה נעשן בתומה, ככה שיהיה כיף. לא, אסור לנו להתאמא לגמרי. ולכן, תדע לך דבר אחד. הגדול צריך להקפיד על הדברים האלה ביתר שאת ויתר עוז. במיוחד בדברים האלה, שזה מותר לכולם ואסור לו. זה מה? זה תומת מת. ואנחנו יכולים לדבר על זה לגבי כל מיני דברים שסתם ככה, שבן אדם נמצא בשכונה מסוימת, בשכונה מסוימת, שבשכונה יש דברים שאתה יודע, יש את האווירה, לא כל כך שקדושה כמו שיש לבית של בן אדם. תדע לך דבר אחד, או שתעבור לזה שכונה דתית, או שתדע איך לחנך את הבן שלך. היה לי איזה חבר טוב שאבא שלו היה מחזיק את הדולר, עד שג'ורג' וושינגטון היה מזיע בפנים. אתה יודע, הוא היה קמצן לא נורמלי, ועשיר מופלג. ושאלתי אותו, למה אתה לא שולח את הילדים שלו? יש לו בן ובת. למה אתה לא שולח את הילדים שלך לבית ספר יהודי? עכשיו, זה לא, בית ספר יהודי בארצות הברית עולה 20 אלף דולר לשנה, או אז היה 12 אלף דולר בשנה שדיברתי איתו. אבל מה זה, בשבילו הוא בן אדם, הבן אדם יש לו 60 מיליון דולר בבנק. לא, הוא בן אדם עשיר מופלל. יש אנשים שאין להם כסף, אז באמת זה בעיה. אבל בן אדם שיש לו כסף מכאן להודעה חדשה, אבל הוא שייך לאיזה עדה שלא רוצה להזכיר את שמה, שלא אוהבים לבזבז כספים. אז הוא אמר לי, מה הבעיה? אני לא מבין מה אתה רוצה. אני מחנך טוב בבית. אמרתי לו, כן, אבל היא שם הולכת, נפגשת עם גויים, מקבלת תרבות אחרת. אבל זה בסדר, העיקר הבית. אמרתי לו, אבל גם תשלח אותה, היא גדלה. הוא שלח אותה לפאבליק סקול, את הבן ואת הבת, הבן בסוף הגיע לישיבה באיזשהו שלב, אבל כי זה הישיבה הייתה בחינם גם, אבל לא זה, אבל הבת לא מצאו מקום בחינם. מה יש לו, פחד למות עם הכסף? כנראה שאצלהם בתרחים יש כיסים. לא, יש אנשים שקשה להם, מה, לא יודע, אתה לא מבין את זה. תדע לך, למה בעיקר עשירים הם קמצנים, אתה יודע למה? כי הם מבינים מה זה כסף. אנחנו לא מבינים מה זה כסף, יותר מ-10 שקל אין לנו בכיס, מה אתה מדבר? אגיד, זהו. היא הגיעה לתיכון, ואז הוא שלח אותה לקמיוניטי קולג'. קמיוניטי קולג' זה אוניברסיטה בחינם גם כן, בארצות הברית. הם עשו בחינם. ואז תפסתי אותו לפני שאכל הקאג', אמרתי לו, תשמע טוב, שלח אותו לשנה בארץ, אתה תאבד אותה, אם תמצא גוי או משהו כזה. הוא אומר, חס ושלום, אתה יודע, חינכתי אותה בבית, מה הבית שלי, מה הבית שלי וזה. טוב, היום כבר היא בת 30 אבל היה פעמיים שהיא כמעט התחתנה עם בוי. פעמיים. ואז הוא שואל אותי, מה עשיתי? לא, אני לא מבין, באיפה? למה חינוך בבית לא משפיע? זה כשבן אדם חושב לפי הראש שלו. בן אדם צריך לדעת, מה שאתה יכול לעשות, מה שאתה מתאמץ ועושה את המקסימום למעלה, הילדים שלך מקבלים את זה. והם רואים שאתה גם כן מתנהג באותו צורה, אז הם מקבלים את זה הרבה יותר טוב. מה שאתה מתנהג זה מה שהילדים מקבלים, לא יותר מזה. תדע לך דבר אחד, יש רב חיים סולובייצ'יק, שקראו לו חיימקה. רב חיים סולובייצ'יק היה רב חיים בריסקר, מה שנקרא. פעם קראו לו חיימקה כשהוא נולד. אז הוא היה תלמיד ממש טוב בכיתה, אז הרב שלו בתלמוד תורה לקח אותו לאדמור שלו. הם לא היו חסידים, אבל בתור בונוס. הכניס אותו לאדמור, שבזמנם תפוח היה דבר עיקר המצויות, שם ככה, לא היה אוכל כמו שהיום. היום אנשים הכי עניים יש להם אוכל בשפע.
אז הרבן נתן לו תפוח, האדמור, ורב חיים מסתכל, חיים כמסתכל על התפוח, וכמנהג ילדים קטנים אמר, ברוך אתה הזן, אין לי זמן, ופשוט אכל את זה, בשיא המהירות, ברך. אז האדמור קורא לרב פנימה, לרב של התלמוד תורה, ואומר לו, תגיד לי, איך אתה מחנך את הילדים שלך? ככה, פא פא פא, הם ככה, הם, אם אתה מברך מהר, אז הם מברכים מהר, אם הם מראו אתכם, אתה מברך לאט, הם מברכים לאט. וחיים כעמד מאחורי הדלת והקשיב, וכשנפתח הדלת והאדמור הוציא את זה, אומר, כבוד הרבה, אם האדמור מברך מהר, אז גם הרבה מתאר, גם חיים כמברך מהר, זה הכל הולך, ממי שלומדים את זה, זה הכל תקציב. תדע לך שהגדולים מתנהגים כמו דבר מסוים, הקטנים מקבלים את זה. איפה רואים את זה? ממש בבירור. כולם יודעים שבספר שופטים פרק י' ג' זה, מתחילים את הפרשה של שמשון הגיבור, אגב, אנחנו יודעים ששמשון הגיבור, יש לנו איזה פנטזיה שהוא היה איזה גוף משולש, כתפיים רחבות. אגב, אתם יודעים ששמשון הגיבור הוא היה נכה בשתי רגליים שלו. אומרת הגמרא, מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מהפסוק שכתוב על, על, על בלק, שנאמר על, סליחה, על בלעם בן באור, נאמר עליו, וילך שפי, שהחמור לחץ לו את הרגל לקיר, ואז הוא נהיה חיגר ברגל אחד. אז נאמר, וילך שפי, זה חיגר ברגל אחד, ולגבי שמשון נאמר שפיפונה לאורך, זה שתי רגליים, אז הבן אדם, שתי רגליים שלו היו נכים. הוא כנראה לא היה ג'אבה, חוץ מזה, רבותיי, כשבן אדם עם שערות, יש לו כוח, בלי שערות, אין לו כוח. תלך לכל מכון כושר ממוצע, כולם עם קרחות, איך יש להם כוח? זאת אומרת, זה לא כוח טבעי, זה כוח אלוקי. ונאמר שם, ותחל רוח השם לפעמו, בין צרעה ובין השתאו. מה המיוחד שבו? לא לשתות יין, לא להתאמל למתים, ולא, לא לשתאמל, יין, ולא להתאמל למתים. ולא, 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 גלח תצער. זה היה הנושא שלו. טוב, היה אחד מנוח ואשתו, לאישה לא היה ילדים. יום אחד היא נמצאת בבית שלו, בסודה, ופתאום מהלך השם הגיע אליה, אומר לה, תקשיבי, הנה אחורה וילדת בן, את תלדי בן, הוא מורה לא יעלה על ראשו, יין, לא, לא יין, לא משרת הנביא, לא שום דבר לא יעשה, אסור לך, גם מאז שהוא בבטן שלך, אל תאכלי שום דבר תמה, אל תאכלי שתי יין, לא שום דבר. טוב. היא באה לבעלה, אומרת לו, בעלי היקר, המלאך הגיע, אמר לנו א' ב' ג', אמר לה, מנוח, אוי, בונו של עולם, תעשה לי טובה, תביא את המלאך, שיגיד לנו איך אנחנו נניג אותו, ואיך הפסוק הולך שם. אומרת הגמרא, יבוא עוד ויורנו מה נעשה לנער היולד. אמר לך את כל הסיפור. ואז הגיע המלאך, אמר לו אותו דבר. אמר לו, מורה לא יעלה על ראשו, לא, לא ענבים, לא משרת ענבים, לא זה, לא, בסדר, ידענו כבר. אבל יותר מזה מה שהוא אמר, אז הוא אמר, המנוח, הוא אמר, מכל אשר אמרתי לאישה, תישמר. סליחה, בשלם האישה צריכה להישמר, כי היא לוקחת לעצמה את הבן בבטן. אבל שאני צריך להישמר? אלא שמנוח, לא הייתה לו בעיה, מה שהמלאך אמר לאישה, ידע הכל, את כל הכללים. אבל אומר, עכשיו אני צריך לחנך אותו, לגדל אותו. איך אנחנו נוכל לגדל אותו בצורה כזאת? שכולם שותים יין, והוא אסור לשתות יין. כולם הולכים לספר אחרי ל"ג בעומר, לא, אם הוא ספרדי, אבל כולם הולכים לספר אחרי ל"ג בעומר, והוא היחידי שנשאר עדיין עם השערות, השערות ארוכות. איך יכול להיות דבר כזה? כולם יכולים ללכת ללוויה, והוא לא יכול ללכת ללוויה, כי הוא נזיר אלוקים, אתה בתוכן, נזיר עולם אפילו. איך אפשר דבר כזה? הוא אומר, אז איך אני יכול לגדל אותו? הוא אומר, אתה תישמר גם כן. מצד הדין אתה לא צריך להישמר. היא צריכה להיזהר שלא להתאמה כדי לא להתאמה אותו, והכל טוב ויפה. אבל אתה רוצה לגדל אותם? תיזהר גם אתה בדבר מסוים. תדע לך, יש הורים, יש איזה אבא אחד שאני מכיר אותו, שיש לבן שלו ציאליק, איך ציאליק? זה אסור לאכול גלוטן. חיטים וסורים אסור לאכול. אתה יודע, האבא פשוט, אין עוגיות שם בבית, כל העוגיות נמצא בבית, האבא לא אוכל לחם בלי גלוטון. עכשיו, הייתי במסעדה ביחד עם האבא, הוא אומר, זה, לא, זה אסור לי לאכול. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, לבן שלו יש ציאליק. אמרתי לו, אז מה, מה הבעיה צריכה? הבן שלך לא פה. הוא אומר לו, אני מקבל, אני לא אוכל, כדי שהבן שלי לא יהיה לו אהב ואמין אי פעם לאכול. תה לך דבר אחד, אתה רוצה, הוא מותר לו לאכול, הבן שלו לא יכול לאכול, אבל הוא דואג לחיים של הבן שלו, כי אם הבן שלו יאכל, או לאנשים האלה שיש לילדים שלהם רגשות לבוטנים. אתם יודעים שרגשות לבוטנים זה יכול להרוג בן אדם. לנו, קיצר עם כל הבנים זה ג'יקסיס פידי. מה יש? מה יש? פול, נכון. אתם ג'יקסיס? אף אחד. לנו אין את הבעיה הזאת, ברוך השם. אי אפשר להכניס כאילו בכלל, והבנות לא. כן, אבל אם האבא רוצה לחנך את הילדים, ואמת, פול זה לא חסרון כל כך גדול. לא, לא רואה את זה. אבל זה מאוד בסיכון. כן, לחם יותר טעים, מה? קורדים, יש את הפול. נכון, יכול להיות, זה קורדים. אמא שלי, אמא שלי עיראקית. עיראקית.
אותו דבר, רבותיי, להפך. מה פשוט להפך? זאת אומרת, כמה שאני מתנהג בצורה שאני רוצה לגדל את הילד שלי, ככה באמת הילד יגדל. אבל אתם יודעים מה? כשפרעה יקשה את ליבו, אז בא הקדוש ברוך הוא אומר, למען שיתי אותו תאי לבקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ומיד אחרי זה נאמר, וידעתם כי אני השם. רגע. אני רואה את כל הניסים. דם צפרדי הקינים, הרוב דבר שין ברד הרבה חושב מכת בחורות, שהקדוש ברוך הוא מחלק בין היהודים לגויים. אני רואה את עמוד האש, עמוד העניין קריאת ים סוף, ואני עדיין לא יודע כי אני השם. מעניין. אבל למען תספר באוזני בנך או בן בנך, כשאתה מספר את זה לילדים שלך ולנכדים שלך, אז וידעתם כי אני השם. אתם יודעים מה זה אומר? שבן אדם רואה משהו, אם הוא לא מפנים את זה ומעביר את זה הלאה, ומבטא את זה, זה לא יורד לו לעצמות. זה לא נכנס לאדם של העצמות. זה יעבור כמו בן אדם רואה סוטה בקלקולה ולא יזיר עצמו מן היין. אבל אם אתה הלאה מספר את זה לילדים שלו, מה שאנחנו אומרים, שהבן אדם, על פי הפעולות, ככה יחקק בלב של הבן אדם, זה מה שיקרה. אגב, אני סיפרתי את זה כמה וכמה פעמים, את הסיפור הזה, שב-1943, אם אני לא טועה, היו שתי אנשים, בגלל שהיה באמצע מלחמת העולם השנייה, והבריטים לחמו עם הנאצים, אבל עם כל זאת הם לא נתנו ליהודים שברחו מגרמניה הנאצית, מלפני כן גם כן, להגיע לארץ ישראל, אז חלק מהיהודים היו צריכים לחזור בחזרה לגרמניה הנאצית והכל, ומתו שם במשרפות. הבריטים לא הייתי, לא. אז זה היה ארגון שנקרא לחי, לחי זה לחומי חירות ישראל, שמי שהקים אותם זה שטרן, ואז באותו תקופה היה יצחק יזרניצקי, שנקרא יצחק שמיר, הוא היה ראש הלחי, ושלחו שתי חבר'ה תימנים, אחד מהם קוראים לו אליהו חכים, ושני קראו לו אליהו בצור, כדי להרוג את הלורד מוין בקהיר שבמצרים. כי לורד מוין היה אחראי על הספר הלבן, לא להכניס יהודים לארץ ישראל. הם באו, הרגו אותו ותפסו אותם. תפסו אותם ובאמת, בעצם יש להם את כל ההגדרות של הרוגי מלכות שמביא הרמב״ם, ותלו אותם, ושמו אותם בארון, שתיהם ביחד. קבר אחים כאילו, וקברו אותם במצרים. ב-79-80, שעשינו הסכם שלום עם מצרים, אז אחד הבקשות היה שאנואר סאדאת ידאג שיעבירו את הארון של אליהו חכם ואליהו בצור לארץ לישראל. אם אני לא טועה, ב-83 העבירו את הארון, פתחו את הארון ומה ראו? גופות היו שלמים, והסימן של הצוואר עדיין היה ניכר. תבינו, אתה מדבר כאן מ-43 עד 82-83? חבר'ה, אתה מדבר כאן 50-60 שנה אחרי זה. חבר'ה, זה מדובר, זה משגע. נו! הרוגי מצווה הנדסה הנסר עימה. אז זה היה תוכנית ברדיו, אז היה שם, אם אני לא טועה, זה היה הרב ויינמן, היה אחד ממועי איזה טוען רבני, ואם אני לא טועה, זה היה פרופסור מאיר פעיל שדיבר. אז הוא אומר, הנה, אתה רואה, ניסים, מה פתאום, האדמה שם הייתה יבשה, לכן, לא, מה, כן, אבל תסתכל, כל הבית גברות שם, כולם נרכבו, ורק הם נהיו. אז הוא הביא לו עוד אחד מסוריה, מזרחי, שגם כן הגופה שלו יצא שלה. לא יודע, הם דיברו שם, אני הייתי ילד קטן כשזה קרה. אבל אתה רואה אנשים שיכולים לראות נס, אתה יודע מה הם יסכימו איתך שהנס? ממשיכים הלאה בחיים. ממשיכים הלאה בחיים, לא זה. אם הבן אדם לא מפנים את זה לעצמו, וההפנמה הכי טובה, שבן אדם ממשיך גם לספר את זה. ואם אתה מספר את זה, אז לאט לאט אתה מתלהב על הדברים האלה. אתה מתלהב, ואתה מכניס את זה אצלך לסיסטם, למה שנקרא, למערכת. הכנסת את זה אצלך למערכת, נגמר הסיפור. מה זה? שתי דקות לרשם. אוקיי. המחילה רב שלה, אבל איך ההשבה ללב? אחרי שזה נכנס לידע, איך ההשבה? דבר על זה. איך? דבר על זה. למען תספר באוזני בנך ובן בנך, את אשר התעללתי במצרים. אוקיי, בוא נעבור לספירת העומר, שזה גם נוגע לפרשה של השבוע, וגם נוגע לתקופה הזאת, שזה ספירת העומר. וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, 7 שבתות תמימות תהיינה, עד ממחרת השבת השביעית, תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה להשם. אגב, אני רוצה שתזכרו, מה זה וספרתם לכם? ומיד אחרי זה כתוב, והקרבתם מנחה חדשה. הרי קודם כל היו מקריבים מנחה חדשה, ורק אחר כך היו סופרים. סתם שאלה צדדית. דבר ראשון, למה אנחנו סופרים בעצם? אנחנו יודעים שחג השבועות
אין לזה תאריך מדויק בתורה. חג השבועות זה מהיום הראשון שמתחילים לספור ספירת העומר, דהיינו שזה מתזיין, מליל תזיין בניסן, תספור 49 יום, היום ה-50 זה חג השבועות. אז עכשיו, מה קורה אם החודש ניסן זה חודש מלא? אז זה יחול בוו. ואם חודש ניסן יהיה חודש חסר, אז זה יהיה בזיין. למחרת. זה יכול להיות וו או זיין, והגמרא מביאה חשבונות שיכול להיות גם כן, שזה גם כן יכול להיות בהי. הגמרא דנה בדברים האלה. אבל אני לא מבין, למה לא קבענו? הרי אנחנו יודעים, ראש שנה זה בראש חודש תשרי. יום כיפור זה ביוד. סוכות זה בתת וו. פסח זה בתת וו גם כן. ביהודה לזה קורבן פסח. מה קרה שפתאום חג השבועות צריכים לספור? זה דבר ראשון. ודבר שני, אנחנו סופרים עד מתי, עד חג השבועות, לדעת כמה יש לנו, זמן יש לנו לחג השבועות. אז תגידו לי. אז כשאני סופר היום יום אחד בעומר, היום יום שתי ימים לעומר, אז כמה זמן עוד חסר לי? אז אני אומר, היום שתי ימים בעומר, אז נשאר לנו מ-49 פחות 2, זה 47, נשאר לי עוד 47 ימים עד חג השבועות. אז בשמה? בשמה להגיד היום אחד, היום שתיים? תגיד, היום! חסר 47, היום עוד 48, עוד 46, 42, 43, וככה תפתור את כל הבעיה. ככה זה בעצם מראה לנו כמה זמן נשאר לנו עוד חג השבועות. שאלה ראשונה. שאלה שנייה, יעקב אבינו, ויצא יעקב מבאר שבע ואלך חרן. טוב, הלך לחרן, בשביל מה הלך לחרן? אחד הדברים שהוא רצה לעשות, זה למצוא שדוך. הגיע לחרן, ואז הוא ראה את רחל ביתו, של לבן בא עם הצום, מאוד אהב אותה, אמר אני רוצה להתחתן איתך. אומרת הגמרא וגם המדרש מביא את זה. היא אומרת לו, כן, אבל אבא שלי רמאי. אומרת, מה הרמאי? מה יכול לרמות אותי? אני אעשה איתו הסכם שאני... אעשה איתו הסכם, בהסכם הזה אני רק אותך בהסכם. אומרת, כן, אבל יש לי עוד אחות. ומה הבעיה? חיב אני ברמאות. למה? מה? ואז היא אומרת, וכי מותר לצדיק לסגוע ברמות? אומר, כן, אני מקש להתפתל. אבל ברעיון, הגיע ללבן, אמר לו, תשמע, עבדך 7 שנים ברחל, ביתך הקטנה. רחל, לא תגיד, תביא איזה רחל מהשוק. ביתך, אז תחליף את השם של אב רחל, רחל ולאב, ותתן לי את לאה. הקטנה, הקטנה. ואף על בי כן, עבד עליו. אגב, איך הוא עבד עליו? מה הוא אמר לו? אחרי 7 שנים, הוא אומר לו, הרי ברחל עבדתיך. הוא אומר, שמע, אבל לא יעשה כממקומנו לתת הבחירה לפני הצעירה. בסדר, אז למה לא אמרת לי את זה קודם? 7 שנים אני עובד, עכשיו אתה אומר, אני מצטער? לא קשור גם לסכם. אז רבותיי, לבן לא היה שקרן בכלל, היה בן אדם מאוד ישר. הוא ידע לתחמן כולם בצורה ישרה. אמר לו, ידידי היקר, לא יעשה כן ממקומנו. אמרת לי, אתה רוצה את רחל? אמרתי לך, לא. אתה חשבת שאני אמרתי כן יכול להיות, אבל אני אמרתי לא. אגב, אנחנו יודעים שבהודו, זה כן. אתם יודעים את זה. גם בבולגריה, זה כן. כן. כי היינו את התלמידים ההודים פה בישיבה, אז היה אחד, אהרון גסורקה, אמרתי איזה, למדנו גמר ברכות, לא אשכח את זה עד היום. והם מסתכלים עליה ככה, כולם מסתכלים עליה ככה, understand, מבינים? אז כולם עושים ככה. אז אני חוזר עוד הפעם. מבינים? אז כולם עושים ככה. אז אני חוזר עוד הפעם. אז אהרון גסורקה שואל אותי, רבי, למה אתה חוזר על זה 3 פעמים? אמרתי, שלא הבנתו. אמרנו, כן. נבל לי הסימן. חבר'ה, זה לא... אתה יודע, אנשים חושבים שרק אז היה את הדברים האלה. גם בבולגריה אותו דבר, דרך אגב. גם בבולגריה אותו דבר. רגע, וככה? מה? לא יודע, עד כדי כך. שמע, לא התעמקתי בנושא עד כדי כך. אבל ברעיון, לא יעשה כן ממקומנו. קיצר. אבל מה קרה כאן לגבי יעקב אבינו? שימו לב. כשהוא עבד 7 שנים, אז כתוב, והיו בעיניו, כי ימים אחדים באהבתו אותה. All right there. זה לא הבנתי. תאר לך, אתה עכשיו רוצה לפגוש את אהובת ליבך. אתה יודע מה? עובד לי בכלל לפגוש אותה. אז אתה יודע שעוד 3 שעות אתה פוגש אותה. נו, מסתכל על השעון אחרי איזה 15 דקות, אתה רואה? עבר רק 1.5 דקות. ואז אתה מסתכל על השעון, וכל דקה זה 60 שניות. טק, טק,
טאק, ונראה שאתה יודע, טאק, אתה יודע, זה נראה לך שמישהו מחזיק את השניות. אם בן אדם עומד לקרוא לו איזה טרגדיה עוד 3 שעות, זה מגיע מהר. אבל כשבן אדם, דבר טוב, שבן אדם רוצה את זה, והוא רוצה לקבל את זה, אז הוא כבר, אתה יודע, כמו כשאישים נמדים ולפעמים נשרף הפיוז, ורוצים ללכת לחדר אוכל, וזה 5-1, 5-1, החמש דקות האלה זה 5 דקות הכי ארוכות בכל החיים. נכון או לא? אז מה? כשבן אדם רוצה משהו, אז זה צריך לקחת פי כמה יותר זמן, אז מה נמתח? אז מה זה? והיו בעיניו, כי ימים אחדים באהבתו אותה. אלא כדי להבין את זה צריך להבין. יעקב אבינו אמר לו, הבה את אשתי ואבוה אליה. מסביר הזה רש"י במקום, סליחה, היה לו קל שבקלים לא אומר את זה. מה, הבן אדם יבוא לחמי ויגיד, תשמע, תביא את אשתי, אני כבר צריך לעשות עניינים. מה הולך פה? זה לא... אומרת הגמרא, אלא הוא רצה להקים את השבטים. אין דבר כזה, הוא בשבילו, הוא כבר היה באיקון, באטרף. גמרנו, אני רוצה עכשיו להקים את השבטים. לא, איפה אתה? תביא את הבא שלו, תתחתן. שנייה. עוד רגע אחד תבין הכל. יעקב אבינו, בזמן הזה, שהוא עבד 7 שנים כדי להתחתן עם רחל, בסוף עם לאה ורחל, עם שתיהם ביחד, הוא התכונן להקים בית, שבעצם ההכנה הזאת הביאה אותו ש-12 שבטי קט יהיה לו. הוא זכה מה שלא אברהם זכה שהיה לו את ישמעאל, ולא מה שיצחק זכה שהיה לו את, שלא זכה שהיה לו את עשיו. הוא זכה 12 שבטים כולם בדרך השם, וזה נהיה רק על ידי עבודה של האבא. והוא ידע דבר כזה. אני משתדל לדבר בצורה הכי צנועה שבעולם, לכן זה מה שאני אומר. ולכן תדעו לכם דבר כזה, מה שבן אדם מכין את עצמו לחתונה, וזה לא הכוונה שהולך לפולגת לבדוק איפה החליפה שם, וזה ההכנה הנפשית וההתכוננות, ההדרכה, העוצמה שבן אדם מגיע איתו לחתונה, זה נותן את העוצמה של כל הבית, של הילדים ושל החדים ולנינים. אני מתכוון על העוצמה שבן אדם מגיע בחופה. זה העוצמה שבעצם בן אדם מכריע, אפשר לומר. הוא יכול לשנות את הדברים, וזה קשה מאוד. איך שהוא מתחיל את החיים שלו. זה מה שמכריע איך יראה הבית שלו עוד 50 שנה אפילו. ולכן ההכנה הזאת צריכה להיות הכנה נפשית ורוחנית עצומה. יעקב אבינו, למה הציע 7 שנים? היה אומר לו, אתה יודע מה? תביא, אתה יודע מה? אני אעבוד בשביל השנה. הוא היה אומר 10, טוב 2, 9, 8, היה מגיע ל-5, משהו באמצע. לא, יעקב אבינו ידע, יש לי, אני בשביל שאני אזכה, להיות מוכן נפשית לחיי הנישואים, ולא סתם בשביל לעשות פוצי מוצי, שזה חשוב גם ביותר, אבל לא סתם, אלא בשביל לדעת איך לבנות את הבית עם האישה. אתה יודע, בן אדם הגיע עם אישה הכי יפה שבעולם, אחרי כמה חודשים כבר נשבר לו ממנה, למה? כי כל אחד יש לו משהו אחר. זה הגיעו בלי הכנה, בלי הכנה. אז ברגע שהוא התכונן, אז הוא יודע שכל יום ויום זה הכנה לחתונה. אם עכשיו הוא אומר לו, הנה תיקח אותה, הוא לא יהיה מוכן לזה. לדוגמה, אני אומר לבן אדם, תשמע, עוד 10 ימים, קח 30 מיליון דולר. אז כל יום זה 2. למה? אני יודע, עוד 10 ימים, 30 מיליון דולר. אבל אם לא, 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 לא. היום תעבוד, 3 מיליון דולר. מחר תעבוד, עוד 3 מיליון דולר. אז כל יום ויום אני מרוויח את הכסף. אותו דבר, גם כאן אצל יעקב, אבינו מה שהיה, זה היה הקטע הזה שכל יום ויום הוא הכין את עצמו, והוא עבר היום, וואו. הנה אני מוכן בעוד יום אחד, אני מוכן בעוד מידה, בעוד מעלה, ובעוד אפשרות של ויתור לאישה או מה שלא יכול להיות בדברים האלה. אני מוכן בעוד קדושה. וזה מה שגרם לו שכל 12 השבטים יהיו שבטקה. אותו דבר גם כן כאן. אנחנו מגיעים לחג השבועות. תשניה. אנחנו מגיעים לחג השבועות. ואני אצפר לכם סתם ככה, באופן אישי. אתה יודע שאתה מגיע לעולם הישיבות בחודש אלול, אז כמובן המשגיח בשיחה הראשונה צועק אלול פרוצס, הכל טוב ויפה. אתה רואה שיש יותר סדרי מוסר ואנשים נכנסים לעניינים כמו שצריך, מגיע ראש שנה כולם באש. אבל יש כאלה שגם היו במקרה, אני הייתי ביניהם כמה פעמים, שכשהם צועקים אלול פרוצס הייתי נרדם לו בשיחות, הייתי נרדם בסדר מוסר, הייתי יוצא, לא, אתה מגיע בראש השנה, וכולם אש, מתפללים, ואתה יודע, אתה רואה שהם נשפחים כלפי הקדוש ברוך הוא, ואתה מרגיש יבש, יבש, לא התכוננת, לא התכוננת, ועכשיו אתה אומר,
אני לא אשכח את זה, אני, פעם אחת זה קרה לי את זה, ריבונו של עולם, תן לי, רגע שצת. חביבי, לא הכנת את זה 30 יום מראש, מה אתה רוצה עכשיו? אותו דבר גם כן כאן, בן אדם רוצה להיות עצוב בתשעה באב. כל שלושה שבועות בתשעה באב, הוא העביר את זה כך חפיף. מי שרוצה להיות עצוב, תעשו תיקון חצות כל יום. תקרא מה כתוב בתיקון חצות, תקפיד לא לשמוע מוזיקה, תקפיד על כל מיני דברים שחכמים הקפידו. תרגיש לאט לאט את האבלות אצלך, תגיע לתשעה באב, תוכל להבין מה זה. אתה רואה לפעמים אתה מגיע בתשעה באב, אתה רואה אנשים עצובים, ואתה אנשים שהם מצבו לא נורמלי. למה? בגלל שהם לא התכוננו, אז הם לא קולטים. שומרים את כל העצבות ליום אחד. ודאי, ודאי, איזה שאלה, מה זה, זה... מי אני שיחלום, שבוע לה... אותו דבר גם כן, אתה רואה אנשים מגיעים לפורים, לא מצליחים להיות שמחים, למה? כי לא התכוננו. ואני לא כאן, לא בא לתת עכשיו הדרכה איך להתכונן. אבל אני רוצה להגיד לכם איך להתכונן. אתה אומר, סליחה, זה בטח להיות ביקף, שם, אתה יודע, להתכונן ככה, להרביץ. עכשיו, אבל ביסוד שלנו זה גם כאן אותו דבר. בן אדם מגיע, תדעו לכם דבר אחד, וזה מה שאומר רב חיים ויטל. אומר המערכו, שהוא היה תלמידו של האריזל, הוא בשנה אחת, הוא כתב את כל מה שהאריזל, מה שיש לנו מהאריזל זה רק בשנה או שנתיים שהוא כתב את הדברים של האריזל, כי האריזל נפטר בגיל 33-39. מה? 38. טוב, לא יודע, אני בגילי, אני לא זוכר כבר. אבל תדעו לכם רבותיי, אומר רב חיים ויטל, תדע לך דבר כזה, בשבועות יש שפע של תורה שניתן לעולם. ואם בן אדם מצליח לנצל את ההזדמנות הזאת, מה טוב ומה נעים, אבל להתנצל את ההזדמנות, להכין את הכלים, להכין את עצמו. בן אדם הגיע לפני שבועות, אתה יודע, תמיד החבר'ה אומרים שבערב שבועות, לפני שבועות ישנים לילה טוב, למחר, בשבועות עצמו ערים, למחרת הולכים לישון, מתעוררים בדרך כלל בראש חודש אלול, אז אתה מבין. אבל ברעיון, אם בן אדם מתכונן לקראת חג השבועות, הוא מגיע, הוא יודע מה לעשות. הוא יודע מה לעשות, לנצל את הלילה הזאת, ואז הוא יקבל את השפע של התורה. אבל לפעמים אנשים מגיעים בליל השבועות ומרגישים, טוב, מה אני, טוב, אני רוצה לזכות בשבע, אבל מה אני עושה עכשיו? אין לו את ההרגשה הפנימית, אין לו את הרצון, אין לו את התשוקה, את השאיפה, להשתדל ולנצל את ההזדמנות. וזה בעצם מה שאנחנו עושים את זה היום. אני הייתי מציע לכם הצעה אחת כזאת. אני לא מבקש מכם שתתחילו ללמוד, אתה יודע, יש את ה... שבספירת העומר, יש, אתה מסתכל, יש, היום זה נצח שיסוד, היום זה הוד שבהוד, זה חסד שבחסד, רחמים. אני לא קולט את זה, חבר'ה, אני עד היום לא הבנתי מה זה יסוד שבסוד, זה חסד שבחסד ורחמים שברחמים. רק אני יודע דבר אחד כזה. יש כאלה שנוהגים. לקחת לדוגמה, מה אנחנו עושים? פרקי אבות. למה פרקי אבות? זה הדרכה לחיים של הבן אדם, זה מחבר אותנו לדבר. כן, אז אנחנו עושים את זה אמנם בשבת, בין מיד, לפני אין כלוקנו, מי אומר איזו דרך ישרה שיעבור לו האדם, בסדר, אבל לקבל את הדברים האלה, סתם ככה אני הייתי מציע, יש את ה-48 דרכים שהתורה נקנית בהם. אגב, מה הדבר הראשון של 48 דרכים שהתורה נקנית בהם? מה? לא, מה הדבר הראשון? פת במלח תאכל, אין זה בכלל, דבר כזה. מה הדבר? 48 דברים שהתורה... לא. מה תורה? מאוד צחוק. כבר התחיל. בתלמוד, פתח את הספר, תלמד. אתה בן אדם רוצה, בן אדם יכול. אתה יודע, פעם אחת הגיע מישהו לאדמור, אמר לו, כבוד הרב, אני רק אוכל פת במלח, אני כל יום מקבל 40 מלכות ולובש רק שק, הוא מסתכל עליו ואומר, אתה רואה את הסוס בחוץ, גם יש לו עליו רק שק כל הזמן, גם אוכל רק קמח ומים, רק חציר ומים, בן אדם שמתענה ופת במלח וזה, ובלי המטרה, אז הוא סך הכל סוס. ולא הייתי אומר דבר יותר גרוע, אבל לא משנה, סך הכל סוס. אם אנחנו צריכים לדעת דבר כזה, בתלמוד, פתח את הספר, משם כל מה שתעבוד, תעבוד את זה על הדברים האלה. אני הייתי אישית ממליץ, אם אפשר, ללמוד כל יום ויום, אמנם זה קצת מאוחר, כי אנחנו ב-18 יום לעומר, ולא נשאר פחות, זה פחות 18 יום, מ-48, אבל תדעו לכם דבר אחד, שכל יום נלמד מדבר אחד שהתורה נקנית בהם. והיום אנחנו מספר 18, תלמוד את היום שמספר 18. יום 18, מה זה הדבר הזה? לראות את זה עם רבנו עבדם בתנוע, זהו זה, זה בדיוק 2 דקות. ואתה יודע, ממי שרוצה להקפיד ולראות זה בעיון, 2.5 דקות, 3 דקות גג, אלא אם כן הוא דפוק לגמרי, זה יעשה את זה ב-4 דקות. אבל אני אומר, להבין את הדברים האלה, להשתדל, אתה יודע מה זה ייתן לנו? הפסקה באמצע היום, הנה, אני מחיה את ההכנה שלי לחג השבועות. כמובן, אפשר להכין הרבה יותר, והכל טוב ויפה, אבל בוא נתחיל מהמינימום.
מעניין של הדבר. ואם נוכל כל יום ויום לדעת עוד אחד מ-48 דרכים שהתורה נקנית בהם, בעצם זה גורם לנו להיות כלי הכנה לקבלת התורה, נגיע לחג השבועות, אנחנו נרגיש, ההרגשה הייתי אחרת לגמרי, בן אדם הרגיש שהלב שלו פתוח. בעזרת השם שספירת העומר יהיה כל יום ויום, זו עבודה בפני עצמה. זה לא לספור להגיע לחג השבועות. אם אנחנו נוכל הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את חג השבועות היום, אנחנו לא אמורים לדעת מה לעשות עם זה. למה? כי צריכים את ההכנה הזאת. ולכן ההכנה זה, היום הוא ראשון של ההכנה של העומר. היום יום שני של ההכנה של העומר. היום יום שלישי של ההכנה של העומר. היום יום רביעי של ההכנה של העומר. במקרה כזה, בן אדם מצליח הרבה יותר להתחבר שיגיע לחג השבועות. אין כמו הכנה. שיהיה לכם שבת שלום.